זה אפשר להתחיל או לא? כן, כן, אמרתי כבר שלוש פעמים. לא שמענו. הוא אמר שלוש פעמים. הוא אמר. איך הייתכן שלא... טוב, מאחר ותשעה באב בפתח, ותשעה באב זה זכר לחורבן, אז רציתי שנעסוק בפרק בספר נצח ישראל של המהר"ל מפראג, שדן בסיבות של החורבן. זו סוגיה מפורסמת, מסכת יומא, שבית ראשון חרב בגלל שלושה דברים, בית שני בגלל דבר אחד, ועל זה הוא, קודם כל הוא מביא את הסוגיה עצמה, פרק רביעי של נצח ישראל. מקדש ראשון, פרק כמה ביומה דחתת, מקדש ראשון מפני מה חרב, מפני שהיו בו שלושה דברים, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, עבודה זרה דכתיב, כי קצר המצה משתרע, וכולי, וגם אחר כך שפיכות דמים דכתיב, וגם דם נקי הרבה שפך מנשה מאוד, וגם עבודה זרה וגילוי עריות. טוב, בקיצור, לפיכך הקדוש ברוך הוא הביא אליהם שלוש פורעניות כנגד שלוש עבירות שבידם, שנאמר, לכן בגללכם ציון שדה תחרש, וירושלים לעיים תהיה, והר הבית לבמות יער. אבל מקדש שני, שאנו בקיאים בהם, שהיו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים, למה נחרב? מפני שנאת חינם שהיה ביניהם, ללמדך שיש כולה שנאת חינם נגד שלוש עבירות, נגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ובמקדש ראשון, מה, לא היה שנאת חינם? אז זה אומרים שזה לא היה, שזה היה רק אצל נשיאי ישראל, אבל לא בעם. בקיצור, כן. הגמרא אומרת, ראשונים שנתגלה עוונם נתגלה קיצם, כלומר, כיוון ששלושת העבירות של שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות הם גלויים, אז גם הקץ היה גלוי, שזה אחרי 70 שנה, הנביא הודיע שאחרי 70 שנה יחזרו, אבל אחרונים שלא נתגלה עוונם, כיוון ששנאת חינם זה דבר שנסתר בתוך הלב, לא נתגלה קיצם. עד כאן דברי הגמרא, ויש לך לשאול, אומר המהר"ל. למה חרב בית המקדש הראשון בעוון אלו שלושה עוונות, ואילו מקדש שני בשביל שנאת חינם? ואין לומר שהיה זה במקרה. תגיד, טוב, זה במקרה, זה החטא שהיה. יכול היה להיות חטא אחר, אומר המהר"ל, יש לו עיקרון גדול בכל מיני מקומות, דברים הגדולים אינם במקרה קרה. כלומר, אי אפשר להגיד משהו כמו חורבן המקדש, שזה אחד מהמאורעות הטראומטיים של עם ישראל ושל העולם כולו, להגיד שזה רק היה באופן מקרי בגלל שהיה חטא כזה או אחר. לכן מוכרחים לומר שיש היגיון גם בחטאים. ועוד, כי אלו שלוש עבירות שהן עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, יש להם עניין אחד, כי בשלושתם ייהרג ובל יעבור. ולמה נשתתפו שלושתן בחורבן? ואז יש לו למהר"ל ארבעה פירושים שונים, אבל לא נספיק את הכל. התחילת הצום יש זמן. התחילת הצום יש זמן. טוב. הפירוש אשר הוא לפי פשוטו. מה הפשט? כי מקדש ראשון היה שכינה ביניהם, וזהו מעלת בית המקדש הראשון שהיה מיוחד במעלה שהייתה השכינה שורה בו. לפיכך, חורבן שלו, כאשר לא היה ראוי שתשרה שכינה ביניהם. והיינו, כשתימאו את בית המקדש, ונשם יתברך שורה בתוך תומעתם, אם לא כאשר היה החטא בשוגג. ואז כתיב, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך תומעתם, ואלו שלושה חטאים נקראו תומעה. כן? כלומר, גם, אף על פי שאין תומעה, תומעה הלכתית בשלושת הדברים האלה, אבל יש תומעה רעיונית, או ערכית, אם תרצו. כן, כמו שמצינו במסכת שבועות, וחיפר על המקדש מתומעות בני ישראל. יש לי להביא בעניין זה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. עבודה זרה דכתיב למען תמה את מקדשי, גילוי עריות דכתיב ולא תעשו מכל התועבות, ולא תתאמו בכל אלה, שפיכות דמים, ולא תתאמו את הארץ אשר אני שוכן בה. ולפיכך, בשביל אלו שלוש תומעות, חרב הבית. כלומר, תומעה היא מנגדת להשראת השכינה. כיוון שכל המעלה של בית ראשון זה ששורה בו השכינה, ממילא, כשאי אפשר שתשרה בו שכינה, אז הוא נחרב. אגב, זה דבר מאוד מעניין. זה אומר שכדי להבין את הפרמטרים של החיים של האנשים שחיו בימי בית ראשון, צריך תמיד לשים לב לזה שהשכינה הייתה שורה אז. אם אתה מבין שהשכינה הייתה שורה אז, אתה מבין את העולם שלהם אחרת. כן, וכל זה כמובן נוגע
סוגיה המסעירה את הציבור הדתי-לאומי בזמן האחרון, בקשר לתנ"ך בגובה העיניים, איך לדון את, את הגדולים של התנ"ך, שיש כאלה שאומרים גדולי התנ"ך היו ענקיים, ואלה אומרים גדולי התנ"ך היו אנושיים. ומי צודק? שניים. לא זה ולא זה. הם לא צודקים, לא אלה ולא אלה. מה? או שניים, כן, שני דברים נכונים. או שני הדברים נכונים, או אף תשובה לא נכונה, או כל התשובות. טוב, בקיצור, הם לא צודקים מסיבה פשוטה. זה שאי אפשר להבין את הדמויות של התנ"ך, זה לא בגלל גדלותם, למרות שהם היו גדולים. קטנים? מה? בגלל שאנחנו קטנים? לא, לא בגלל שאנחנו קטנים. אלא בגלל שאנחנו חיים בעולם אחר. כלומר, המציאות של העולם היא שונה, לא רק של האנשים. אתה לא יכול להבין אדם שחי בתקופה שהשכינה שורה, ולדון את ההתנהגות שלו, את העולם המחשבות שלו, לפי הקריטריונים של אדם שחי אחרי סילוק השכינה. ולכן, כל הדברים האלה הם חוסר הבנה מלכתחילה. טוב. אז למה לומדים את זה? למה לומדים את זה? כי אנחנו רוצים לחזור לזה. אבל זה נכון שאי אפשר להבין שום דבר בתנ"ך, אם אתה לא יודע על פי מה זה כתוב. ויש דרך להבין, לדעת את זה, זה על פי תורת הקבלה. כלומר, הקבלה היא זו שנותנת את המפתח להבין איך האנשים האלה חיו. אין עדיין שהוא מסר שהוא ברמה שלנו? יש גם, זה, אבל זה כבר נגיד תרגום. כלומר, כשאתה לומד מהתנ"ך משהו שנוגע לך, תדע לך שזה תרגום לשפה שלך, זה כבר לא הדבר עצמו. זה הכל. רק יש חשיבות ללמוד את ה... מה? יש חשיבות ללמוד תורת הסוף. צריך ללמוד תורה, את כל התורה, והתורה כוללת הרבה חלקים, תורת הנגלה, תורת הנסתר, אז צריך ללמוד הכל. ברור. מה? בכתב, בעל פה. כן, גם גמרא צריך ללמוד. גם תנ"ך. גם תנ"ך? בסדר, הלאה. לכן אני אומר, כשאומרים למשל על גדולי התנ"ך שהיו ענקיים, יש בעיה בזה, כי מה הציור שיש בנפש שאתה אומר שהם היו ענקיים? אתה לוקח את ראש הישיבה שלך, מגדיל את זה פי אלף. אבל אברהם אבינו הוא לא ראש הישיבה שלך פי אלף או משהו אחר. כלומר, הוא שייך לספירה אחרת של קיום. לכן אתה לא יכול לדון אותו. כן. איפה היינו? האמת היא שהוקלטתי על הנושא הזה, מי שמעוניין, 12 דקות שלמות. בערוץ האורות, ויינט. מה? עוד לא פורסם. עוד לא פורסם. מה אני יכול לעשות? כנראה זה שרף את ה... טוב. חשבו שהרב ענק. המסר מתקדם. טוב. אז בקיצור, בית ראשון, כיוון שעניינו השראת השכינה, הוא חרב כשיש חטאים מסלקי שכינה. הייתי אומר אולי שהמהר"ל רוצה לרמוז יותר מזה. זה גם מה שמזמין את הסוג הזה של חטאים. כלומר, כל... בריאות, יש לה מחלה נגדית. שכינה. כן, אז שכינה זה מזמין חטאים אנטי-שכינתיים. זה הכוונה. כן. אבל מעלת מקדש שני היה מחמת ישראל עצמם. לא מכוח השכינה, אלא זה היה כמין מרכז לאומי. ודבר זה ברור, כי ישראל הם מתאחדים על ידי בית המקדש שהיה להם. כהן אחד, מזבח אחד, ונסרו הבמות, שלא היה פירוד, וחילוק בישראל. והדבר הזה מבואר, ועוד יתבהר בפרק שאחר זה, לכן בית המקדש על ידו הם אומה אחת שלמה. כלומר, אפשר לומר שבימי בית שני, גם בעיני הגויים, העם היהודי היה העם השוכן בירושלים. כן? כלומר ש... וכל השאר... לא, בבית ראשון, המשחל, מה שייחד אותו זה, זה כל החיים הדתיים זה בית מקדש, לא היה משהו אחר. כן, אבל אגב, זה תלוי בממלכת יהודה, לא בממלכת ישראל. אבל יש הבדל, שבימי בית ראשון, מה שייחד זה השכינה ששורה במקדש. כלומר, זה מצד הקדוש ברוך הוא. וכאילו, עם ישראל הוא יותר ניצבים בסרט, אבל הנושא העיקרי זה השכינה. מה שאין כן בבית שני, אין שכינה. אז מי הנושא העיקרי? עם ישראל. עם ישראל הוא האישיות הבולטת על פני השטח. ומפני כך נחרב הבית בשביל שנאת חינם. שנחלק לבבם היו מחולקים. כלומר, אם הנושא של המקדש השני זה האחדות, אז זה מזמין את החטא של ביטול האחדות.
שזה היה שנאת חינם, ולא היו ראויים למקדש אשר הוא התאחדות ישראל. בזה אפשר להגיד שאנחנו יכולים להבין יותר טוב את המצב של בית המקדש השני. הוא יותר קרוב לעולם שלנו, נכון. הוא יותר קרוב, למרות שיש גם הבדלים עצומים בין העולם של... ברור. בחכמים, לא רק זה, לא רק... עדיין בבית שני, אף על פי שלא שרתה שכינה, אבל שרתה שכינתונת. כן? מה, בת קול? כן, היה משהו. יש איזה מחקר שכתב... כן? אז תגיד משהו? הוא שאל... כתוב שלא זזה השכינה מהכותל המערבי, כן? כן, אז השכינה שלא זזה זה השכינתונת. קצת שכינה. כן, יש מחקר מעניין שכתבה חוקרת בשם רחל אליאור. נקרא זיכרון ונשייה. היא חקרה... נשייה. נשייה שכחה. כן. היא כתבה ספר, כלומר, היא חקרה את כל מה שמצאו, כל הכתבי יד מתקופת בית שני. מגילות קומרן, מגילות ים המלח, הספרים החיצוניים, היא הכל. היא עושה שם רשימה ביבליוגרפית ענקית מאוד, של כל מה שמצאו. והיא רוצה מזה להסיק איזושהי מסקנה, שבזמן בית שני, ההכרה הדתית סבבה מסביב למרכבה של יחזקאל, בגילויי מלאכים. והכהנים במקדש היו עסוקים בדבר הזה. ואחר כך, כשחרב הבית השני, הרבנים מחקו את כל זה, וריכזו את הכל מסביב לחכמים. וואו. למשל, יש הלכה, אין מפטירין במרכבה. ורצו לגנוז את ספר יחזקאל. והיו מדרשים פתאום נגד חנוך, למרות שחנוך היה נחשב לדמות ענקית בבית שני. והרבה דברים כאלה. עכשיו, היא רואה בזה, לפי האופן שלה, כיוון שהיא חוקרת אקדמית, אז היא רואה בזה כמין, איזה מין בגידה של החכמים ביהדות הקדומה יותר. כן, כאילו שהמרכז של ההכרה היא שנה. אני... מה? לא, לא הייתה נבואה בבית שני, אבל היו גילויים כאלה. ואני אומר שזה להפך, זה מראה על הגדלות של החכמים, שהם יודעים על מה לשים דגש, לפי המצבים השונים של הגילוי הרוחני. כשיש בת קול, אז אתה מדגיש דברים מסוימים. כשאין בת קול, אתה מדגיש דברים אחרים. אפשר להגיד שהתנועות של האיסים וזה הם בעצם כאילו... האיסים היו עסוקים הרבה מאוד בזה. שמות המלאכים, דברים כאלה. אז אנחנו יכולים להבין ש... רצו להחזיר את הקדמות. מצאו פפירוס בעין גדי, ששם כתוב, ארור האיש אשר יגלה את סוד העיר הזאת ואת שמות המלאכים. כן? כלומר, זה רואים שזה היה מאוד מרכזי עשה. שאלה אם אפשר לומר, שהמקדש הראשון שנבנה בירושלים, שהוא בעצם הבית הראשון להתאחדות, אבל זה חובה מלמעלה. יפה, אתה אומר, התפלגות הממלכה למשל. כן. כן, זה לא הפריע לאחר. אבל זה חובן מלמעלה, וזה באמת לא... זה נכון, זה נביא הרי. זה נביא שציבה לפלג את הממלכה. אנשים אתם חושבים, ירובעם בן נבט הוא לא בסדר. במה הוא לא בסדר? בזה שהוא פילג את הממלכה? בזה שלא עושה להיות... זה בסדר גמור. הרי הוא... זה הנביא אמר לו לעשות את זה. אלא מה? הוא לא עושה להיות מספר שתיים במפלגה. כן, זאת אומרת... זאת אומרת שמה? הוא עושה להיות מספר אחד. כן, ומה היה החטא למעשה? העגלים. שהוא עשה את העגלים, אבל עצם התפלגות הממלכה, זה בסדר, אף אחד לא בא בטענות על זה, כן. טוב. מה זאת אומרת השכינה בגלות? שכינה בגלות, הכוונה שהיא נמצאת אצל היהודים ולא בעולם כולו. זה דבר מאוד מעניין. הרי אומרים ככה, כל מקום שגלו ישראל, גלתה שכינה עמהם. אז תמיד אנחנו מסבירים שזה דבר טוב, כן? שזה נחמד, הנה אנחנו בגלות, אבל בכל זאת הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. ומניתו עליו השלום. היה אומר שזה בעצם אי הבנה של החומרה של המצב. כי כשהשכינה יצא לישראל, זה סימן שהיא לא בעולם. ואז העולם מרגיש שהשכינה הסתלקה. אז הם אומרים, רגע, אין אלוהים פה. מישהו הרג אותו. והם אומרים, רגע, מי הרג אותו? מרגישים שזה קשור לעם ישראל. ואז הם מאשימים, ואז הם נוקמים בעם ישראל על זה שהם הורגים את אלוהים. זה מה זה התולדה. כלומר, זה צער לעולם. זאת אומרת, ששכינה בגלות ש... הפשט הפשוט זה שאנשים אינם יכולים להתוודע לנוכחות האלוהית. יכול להיות אתאיסט. למשל, בזמן ששכינה שורה, לא היה אתאיזם בעולם. כי אי אפשר היה. פשוט המציאות הייתה כזאת, שאתה לא יכול להגיד שאין אלוהים. טוב, זה הפירוש הראשון.
הפירוש השני. לפי הדברים אשר אמרנו, יש לפרש גם כן, כי במקדש ראשון, לפי המעלה העליונה שהיה להם במקדש הראשון, היה יצר הרע יותר גדול. כלומר, כיוון ששכינה שורה, אז החיים הם בעוצמה יותר גדולה. כיוון שהחיים הם בעוצמה יותר גדולה, גם החטאים הם חטאים של עוצמה. שפיכות דמים, כדי להרוג מישהו, אתם יודעים כמה כוח צריך בשביל להרוג בן אדם? לא, לא רק כוח פיזי, צריך כוח נפשי, אדיר. כן, לקחת בן אדם, קשה מאוד. כן. אז אומר, יצר הרע יותר גדול, לבטל את האדם בעצמו. ואלו שלוש דברים הם שייכים אל האדם עצמו. כי האדם יש בו שלוש כוחות. כוח השכלי, כוח הנפשי וכוח הגוף. כן, זה חלוקה של אפלטון. כן, אפלטון חילק את האדם בשלושה חלקים. יש לאדם גוף, ואז יש חטאים המיוחדים לגוף. יש לאדם נפש, אז יש חטאים המיוחדים לנפש, ויש לאדם שכל, אז יש חטאים המיוחדים לשכל. כנגד הגוף, גילוי עריות, הנפש, שפיכות דמים, והשכל, עבודה זרה. זה שלושת הדברים האלה, וזה עצמו של אדם, ולכן יש כוח גם ליצר הרע לבטל את האדם עצמו. לכך, מה? מדי שרבנים רואים את זה במערל וגם בספרים אחרים, מאמסים שיטות פילוסופיות מסוימות, זה בגלל... זה מינוחים פילוסופיים. זה בגלל שמקבלים את זה, או בגלל שפשוט זה השפה של דוריהם כדי להסביר לאנשים את הדברים האלה? טוב, זה יכול להיות שזה משתנה מחכם לחכם. אצל המערל ברור שזה האפשרות השנייה, שהוא משתמש רק בשפה. מדוע? כי אנחנו רואים שהמערל לפעמים מחלק את האדם באופן מסוים, אחר כך הוא מחלק חלוקה אחרת. מה העניין שלו? זה אנדרי נייר, זיכרונו לברכה, הסביר שהמערל רוצה לומר שמה שהוא אומר זה נכון בכל תבנית הסברה שאתה רוצה. לכן זה יכול להיות אפלטון, זה יכול להיות אריסטו, זה יכול להיות הקבלה, זה יכול להיות המדרש. גם תמיד זה יהיה נכון. כן, גם תמיד זה יהיה נכון. זה הכוונה. עכשיו, אני לא יכול להגיד לך שזה צריך ככה אצל כל החכמים. יפעמים חכמים שבאמת אימצו את הדעות האלה. חוץ מזה, שיכול להיות שיש דברים שהם אצל אפלטון, שנמצאים גם אצלנו. שמקורם מאיתם, כן. זה גם יכול להיות. כלומר, לא כל דבר שנמצא גם אצל יהודי וגם אצל גוי, זה יתחיל מהגוי. לפעמים מותר שזה יתחיל מהיהודי. זה קורה. טוב. כן, אבל מקדש שני, לא היה יצר הרע כל כך כוחו גדול לבטל את האדם עצמו, רק החטא היה לבטל מהם מה שהם עם ישראל. כלומר, בבית שני יצר הרע מצליח להפריד בין הצדיקים. אבל איננו מצליח להרשיע את האדם עצמו. אז כאילו המרקם החברתי, האגד החברתי, הוא זה שנשבר. כי בית שני היה עם עוצמה פחות גדולה. מצד שני אמרת קודם שנשאר בזמן של בית שני את החסד. שכינתונת. לא, את החסד. את הגמילות חסדים. בהתחלה כן, היה גמילות חסדים. אז מה, גמילות חסדים באותו זמן? כן, גמילות חסדים, הכוונה שאני שם כסף בקופה של ויברך דוד. ברור. אבל עדיין שונא את השני. כן, במיוחד אם הוא צדיק כמוני. כלומר, זה המהר"ל אומר בדרך חיים, זה דבר קשה מאוד, הוא אומר שני צדיקים מתנגדים זה לזה, בטבע. כן, אבל אז מה גורם שהצדיקים אוהבים זה את זה? זה השכל עושה את זה. אבל הטבע עושה התנגדות. ולכן זה צריך להיזהר, צדיקים יש סכנה, כן? יש סכנות מיוחדות לצדיקים, יש סכנות לרשעים, יש סכנות לצדיקים. יש לי שאלה, במערכת דוד שנועד להסכים צדקה, זה בדיבה ימים, נכון? כן. אז איך ידוע דוד המלך? למה לא? כי זה הסף שמסכם את כל התנ"ך? נכון. טוב, יש עוד פירוש. פירוש השלישי של המערל, ועוד. כי מה שאמרו, כי מקדש ראשון חרב על ידי... מה? אם בבית המקדש הראשון, נכון, יש את השכינה ואז עושים עבירות מאוד גדולות. בית המקדש השני, פחות שכינה, עושים פחות עבירות. נכון. אולי בית המקדש השלישי לא חייב, ואז לא יהיה בכלל לעבירות. שום עבירות. כן, בגלות. בגלות, היום אין לנו בית המקדש. הנה, אתה רואה? היום אין בית המקדש. אז באמת, מה זה יצר הרע שלנו? זה יצר הרע פיצי כזה, שטויות. מה זה יצר הרע של היום? זה מצב לא טוב. תראה, יותר, אדם שלא חי, למשל, הוא לא עושה עבירות בכלל. מחובר, מתים חופשי. הוא אדם מת, אדם מת. כן, אבל זה גרם לחורבן. כן, זה תמיד הבעיה. זה בדיוק העניין, שהאם אתה מעדיף להיות עם עוצמת חיים ורשע,
או עם מעט חיים וצדיק. זה בעצם ההבדל בין בית ראשון לבית שני. מה יותר טוב? להיות עם עוצמת חיים וצדיק. אז בשביל זה יש מה שנקרא סינתזה דיאלקטית לאורך ההיסטוריה. שאנחנו לוקחים מבית ראשון את מורשת בית ראשון, ואת מורשת בית שני, את הנבואה ואת החוכמה, ועושים סינתזה. הסינתזה נעשית בימינו על ידי, בין היתר, האינטראקציה בין החילונות לבין הדתיות וכל מיני דברים כאלה, שהרב קוק מעריך בהם, כדי לחבר את זה עם זה. לפי העיקרון המתמטי ששתיים, שאחד ועוד שתיים שווה שלוש. שבית שלישי הוא הסינתזה של שני הבתים, ואז מלא יהיה טוב. אתה אומר אולי יותר גרוע, שגם יהיו קטנים וגם רשעים. כן. מה? זה כבר היה טוב. זה בובי שאמר שחסר לנו אפיקורסים כולם מהארצות. לא, זה גם חזן, יעקב חזן, יעקב חזן, הוא אמר, אני הייתי אפיקורוס, הילדים שלי מהארצות. טוב, ולפיכך, הוא ידע ללמוד גמרא, יעקב חזן, אתה מבין, זה לא... לפחות כמו קוריאני. לפחות כמו קוריאני. בבולגריה חיו הרבה זמן. טוב. אז כאן הוא מדבר על זה שבית, אני קצת מקצר, אבל הוא אומר ככה, שמקדש ראשון היה דומה לנפש שיש בה כוחות המחולקות, והם שלוש, אבל בית שני נגד הנפש בכללה, לא מצד שיש בנפש שלוש כוחות מחולקות, רק הנפש ומה שממנו כל שלוש. הוא מקשר ומאחד כל הכוחות. אני אסביר בעל פה. יש עיקרון שהרמב״ם מדגיש אותו בשמונה פרקים, שנפש האדם היא אחת. ויש לה פעולות מחולקות. יש פעולות מחולקות, אבל הנפש זה דבר אחד. ומה עם שלושת הכוחות של של הנפש? הנפש הטבעית, הנפש החיונית והנפש ההוגה. דהיינו, מה שמשותף לנו ולצמחים, מה שמשותף לנו ולבעלי חיים, ומה שמיוחד לאדם, שזה השכל. ולפעמים אנחנו מסתכלים על האדם מצד היותו אחד, לפעמים אנחנו מסתכלים עליו מצד היותו שלוש. אז זאת אומרת, בית שני, זה אי אפשר להתבונן באדם בכל מלוא עוצמתו, אז רואים בו רק דבר אחד, ואז ביטול האדם עצמו זה שנאת חינם, בית ראשון, לעומת זה, היה התפשטות שלושת הכוחות של הנפש, ולכן היה טיפול של היצר הרע בכל אחד ואחד מכוחות הנפש. זה בגילוי עריות, זה בשפיכות דמים, וזה בעבודה זרה. אחר כך יש פירוש רביעי, ואני אגיד אותו ממש בקצרה, והוא כך, שאומר בית ראשון היה בזכות שלושת האבות. למה יש בית ראשון? כי הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם האבות. על מה הוא קראת ברית? על ארץ ישראל. ברור שארץ ישראל זה כולל את המקדש, כן? זה הרי הפסגה של השייכות של העם אל המקדש. אז אפשר לומר ששלושת המידות של האבות באו לידי ביטוי במקדש. מה עם שלושת המידות של האבות? שהם גברו על עבודה זרה על ידי אברהם, על שפיכות דמים על ידי יצחק ועל גילוי עריות על ידי יעקב, ולכן כנגד זה שלושת החטאים. לעומת זה, בית שני, לכאורה, עד עכשיו דיברנו על בית שני כבעל עוצמה פחותה. אבל כאן הוא רומז על פי הסוד שדווקא בבית שני, כיוון שתמה זכות אבות, אז נתגלתה הסגולה הישראלית עצמה. ואז יש בחינה של אמירה כזאת שבית שני היה גדול מבית ראשון. כן, האחרון מן הראשון. כן, כן. זה מפורש. כן, כבוד. כן, כן, כן. אז מצד זה יש עוצמה גדולה יותר מצד סגולת ישראל ולא מצד הזכות של האבות שהתגלתה בימי בית שני. אז החטא זה שנאת חינם שהוא פוגע בעצמיות ישראל. בית שלישי, בזכות מה ייבנה? בית שלישי, בזכות מה ייבנה? נו, נו, נו. מה אמר הרב קוק? אם נחרבנו ונחרב העולם עמנו בגלל שנאת חינם, אנחנו ניבנה ויבנה העולם עמנו. באהבת חינם. איך זה מסתדר, אברהם יצחק ויעקב כנגד העבירות? הסברתי את זה. הרב אמר באופן כללי, אבל... לא, אני אמרתי גם, אפילו פירטתי. פירטתי וזה מוקלט, כיוון שזה מוקלט אני לא צריך לחזור. כן, רק רציתי לומר על זה, לגבי בית שלישי יש דבר מעניין בתוספות חכמי אנגליה.
יש תוספות של חכמי אנגליה, מצאו בגניזה, במסכת סנהדרין, בסוף המסכת, מובא מסורת, שלא ראיתי את זה בשום מקום אחר, שבית שלישי יחזיק מעמד 830 שנה. מה? עוד מוזר. זה בדיוק זה הצירוף של 410 של בית ראשון ו-420 של בית שני, סך הכל 830. קודם כל זה אומר כמו הרב קוק, שבית שלישי הוא הסינתזה של בית ראשון ובית שני. אבל למה רק 830 שנה? כי אחר כך העולם כולו נהיה מקדש. כלומר, יש התפשטות של הקדושה על הכל, אז ממילא, אז זה לא שהוא נחרב, הוא פשוט... של הקדושה של השנה. זה אותו דבר, כלומר, זה הולך ומתאחד. כלומר, האחד הוא העולם. ויש בזה ביטוי בספר חבקוק. ואדוני בהיכל קודשו, הס מפניו כל הארץ. אז משמע שכל העולם כולו הוא המקדש, וזה המצב אחרי 830 שנה. שאלה אם נזכה לחיות עד אז, יש אפשרות. הראית לי אפילו מאמר שאם ימצאו באופן את הגן של הזקנה, אז יוכלו לחיות 1300 שנה. טוב, ברוך ה' לעולם אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען תשכור עמו.